אומן, ואחרי כן יבואו הלוויים לעבוד את שרל מועד. ותיארתו רשום, וענב תרשום תנופו, כי נסונים נסונים הם עולים מתוך בני ישראל. תאחס, פיטרס כל רחם בחורקו מבני ישראל, לקח תיאור לי. I li cho Bodom bine issouelel Pod va bemor Be Akosi cho bero beet mittraimi dahti soli li e karche kol bivne isl Vono salvim nesunim ne מתוך <מח> בני ישראל לעבוד עש עבודת בני ישראל באוהל מועד <מח> ולכפר על בני ישראל ולא יהיה בבני ישראל נגף בגשס בני ישראל אל הקודש ויס משה וארון וכל הדת בני ישראל על ככל אשר צבאו אדינו יש משה להלווים כי נוסו להם בני ישראל ויסחטאו הלווים ויכבסו בגדיהם ויונף ארונו ישום תנופו לפני אדינוי ויכפר עליהם ארון לתהרום ואחריכן כן הלווים לעבוד אס אבודו סום באוהל מועד לפני אהרון ולפני עוונוב, כאשר ציוו אדנו יש משה על הלווים, כי אינו סור לו הם. וידבר אדנו אל משה לאמור, זו אס אשר ללווים. מבין חומש ועשרים שונו ומעלו יבוא לצבו צבו בעבודה סואל מועד ומבין חמישים שונו יושו מצבו ועבודו ולא יעבוד עוד ושרס אסחו באוהל מועד לשמור משמרס ועבודו לא יעבוד כוחו